מזל טוב, זכיתי היום להיות ילד בשעה טובה, ברוך השם, ברוך השם. דניאל, בוא. זה הבן שלך? כן. בכור? כן. איך קראתם לילדה הגדולה? לא ילדה גדולה, ילד גדול. מה? ילד גדול. איך קוראים לו? עם ריזי. לא זה. זה? גדול, אמרת גדול, יש גדול? זה הגדול. זה הגדול, אין עוד? זה פעם גדולה שאתם עושים פדיון? כן. בדק אותך. זה ביד. טוב רבותיי, זהו, הבחור הזה נקרא היום למילואים אחרי, לא יודע כמה עשה, והוא הלך לבסיס עד הצפון וחזר בשביל המצווה הגדולה והחשובה הזו, שלא כל אחד זוכה למצווה כזו, כמובן רק מי שהקדוש ברוך הוא מזכה אותו לבן ראשון, בכור, וזה בן בכור ראשון, וחלה עליו קדושה, כיוון שבחורי ישראל, במכת בכורות, הקדוש ברוך הוא קידש אותם. כשאנחנו מניחים תפילין בבוקר, אנחנו אומרים, קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל, והם היו משרתים בקודש, אבל כשחטאו בעגל, הקדוש ברוך הוא לקח מהם את העבודה ונתן אותה לשבט לוי, ששבט לוי לא השתתף בחטא העגל. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא קידש אותם, אז הקדושה בעינה עומדת, ולכן אנחנו צריכים להפקיע ממנו את הקדושה, והקדושה נעשית, מפקיעים אותה על ידי שהאבא צריך לתת לכהן 5 סלעים, ראיתי שיש לך 5 סלעים, הם שוקלים יותר מ100 גרם, אתה צריך לתת 100 גרם כסף, זה כסף טהור, זה קבל לך, אני אחזיר? בסדר, אתה מסתדר עם זה? ברוך השם, אבל זה לא תמיד בהכרח, הכהן צריך לתת את הילד. הוא ברשות הכהן עכשיו, ולפעמים הוא חבול מדם. ולפעמים... תוותר לי הפעם. אולי בגלל שזו פעם ראשונה שלך, אז אני אולי... ויש כאן עוד שאלה שאני שואל אותך, וזה כתוב בספר, מה אתה מעדיף, את הכסף או את הילד? את הילד. אתה מעדיף לתת לי את הילד? לא, מעדיף לתת לך את הכסף. את הכסף. אני עוד לא מצאתי אנשים שיגידו שהם מעדיפים את הכסף, אז למה שואלים שאלה כזו, מה זה, אתה מעדיף את הכסף? אבל השאלה הזו, רבותיי, תישאר בכל בית ובית אולי כמה פעמים ביום. זה לא הכוונה מה הוא רוצה את המטבעות האלה או את הילד. ודאי, כל בר דעת, נגיד, מה אתה שואל בכלל? אין מקום לשאלה. השאלה היא מה אתה מעדיף לשים את זמנך ואת מאווייך בכסף או בילד? זו השאלה. מה אתה מעדיף? את הכסף או את הילד? הרבה אנשים לא מתייחסים לחינוך של הילדים, מה שאכפת להם זה הכסף והקריירה וכו' וכו'. מזניחים את הילדים ואחר כך מחפשים אותם. אבל כפי שאני רואה דניאל, ברוך השם, ורעייתו שתחיה, משפחה כל כך מכובדת, אבא שלו שיהיה בריא, איפה הוא? לא אבא. אבא שלו יושב שם, בן פורת יוסף, משפחה מאוד חשובה, שבאמת מרדיקים ומשקיעים בחינוך, אז אני בטוח שאכן אתם תשקיעו בו ותראו ממנו נחת בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא יוסיף לכם עוד כהנה וכהנה. אז כבר שאלתי אותך מה אתה מעדיף את הכסף או את הילד, אמרת שאתה מעדיף את הילד, ובכן זה הבן בכור הוא, והקדוש ברוך הוא ציווה לפדותו שנאמר, ופדויו מבין חודש תפדה בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש 20 גרה, וכשהיית במעי אמך, היית ברשות אביך שבשמיים וברשות אביך ואמך. עכשיו אתה ברשותי, שאני כהן. ואביך ואמך מבקשים לבדולך שאתה בכור מקודש, שכן כתוב בתורה, וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר כל רחם מבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. אני רוצה לבדותו. אני רוצה לבדותו שכך כתוב בתורה, אך פדה תפדה את בכור האדם. ובדויו מבין חודש תפדה בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש 20 גרה הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על פדיון הבן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. זה פדיון לבני בכור. קיבלתי ממך 5 סלעים אלו בפדיון בנך זה, והרי הוא פדוי בהם, כדת משה וישראל, יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים. אני חושב שזכה הבן הזה לפדיון, כך יזכה
לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים, וירגיל חיימו חיי כל משפחתו, כן יהיה רצון ולומר, אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, קחו תברכו את בני ישראל אמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי בשם אבותי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ, ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך, והיית לקהל עמי מאל אביך ויעזרך ברכות שדי ברחמים. אם תשכב לא תפחד ושכבת לערבה שנתך, אדוני ישמור לך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור בשדך ובואך לחיים טובים ולשלום מעתה ועד עולם, אמן. כן יהי רצון. כבוד.